ראו את ביתר מנצחת 1-0 משער של ניסו קפילוטו לקראת הסיום עם בישול של רביבו. כן, אנחנו גם זוכרים יורם את המחצית הראשונה, את ההזדמנויות הבלתי רגילות של איתי שכטר, 4 פעמים לבד מול אריאל הרוש, החמיץ כמו טירון, והפועל תל אביב בסופו של דבר מהתקפה אולי אחת הבודדות של ביתר במהלך המחצית השנייה, ביתר כובשת ומלקטת 3 נקודות. ביתר בכלל בשנים האחרונות לא נותן להפועל תל אביב לנצח אותה, זה כבר כלל בדוק, בואו נראה מה יקרה היום. הראש בצד אחד, דני עמוס בצד שני, פאפי מוכן להוציא את המשחק לדרך. אני מעריך כ-10,000, 11,000 צופים באצטדיון הזה. הנה השריקה לפתיחת המשחק. הפועל תל אביב, חולצות אדומות, תוקפת את השער שמשמאל. וכמו שאמרנו יורם, אם רוני לוי ידע לסגור את 3 שחקני המפתח של הפועל תל אביב, את גילי ורמוט, את עומר דמרי ואת אבדול רחימי, ביתר ירושלים יהיה לה הרבה יותר קל. בסיום ראשון של ביתר, כדור אצל קסה, שלומי אזולאי נסה לעבור ונבלם, על הספסל של ביתר ירושלים יושב כאמור פבלו ברנדן, או ברנטן נכון יותר, הקשר הארגנטיני שהגיע. רוני לוי מכיר אותו טוב, הוא שיחק אצלו גם באונירה וגם בסיאווה בבוקרסט, אבל בשלב זה הוא נשאר על הספסל. כדור חופשי להפועל תל אביב, והבול פה נמצא את הקפטן. אני רואה דני שגני מצוות כבלם בשלב הזה, כאשר קולין הלך לשחק בצד ימין כמגן. כן, קולין אולי. הפועל תל אביב משחקת במערך של 3-5-2. יש כאן עבירה של אזולאי. תראה, למעשה קולין, איליץ' ודגני הם 3 השחקנים שמשחקים ממש כמו בלמים, בעוד שאיליץ' אנחנו רואים אותו קצת יותר לשמאלה. הדור הזה יוצא לקרן, אומר השופט. כן, טוניאס נוגע בסופו של דבר ברגל. לחץ קטן של דמרי. שעבוד בול רץ לפינת הקרן כדי לראות. הפועל תל אביב שולחת קדימה כמובן את ברנקו איליץ' הגבוה, מספר 33, במרכז הרחבה עכשיו. גם עבדו רכים משם. בעדיפה נהדרת לנגיחה של סשה. עוד ניסיון אחד של אבוטבול. רפלקס נהדר של אריאל הרוש. עצירה גדולה של אריאל הרוש, נגיחה מצוינת של סשה, ואריאל הרוש מקיב נפלא. הרבה אנשים טועים ואומרים עודף באינסטינקט. זה לא אינסטינקט. לא, זה לא אינסטינקט. תצטרכו בספרים, זה רפלקס. נתתי באחד העיתונים לא מזמן איזה עיתונאי שזה יצבן אותו, הרפלקס הזה. תלך ותלמד ילד. בינתיים עוד כדור פנימה, בידיים של הרוש, ואנחנו עם 3 דקות טובות של הפועל תל אביב בפתיחה. נסה להגיע לכדור הזה, סחי אליכן, לא מצליח לצור אותו. דעות גן. סשה. אתה למעשה ביתר במערך של 4-5-1, שרק שלומי אזולאי נמצא בחלק הקדמי, אבל גם הוא, כשהפועל תל אביב תוקפת, חוצה את קו מרכז המגרש, וגם הוא משתתף במגננה. צד שמאל של ההגנה התל אביבית, אבל די גבוה נמצא אברהם צ'קול, יכול לשחק גם בצד ימין גם בצד שמאל, היום במקום ליאור לוי הפצוע. דאו ברנקו איליץ' לקולין,
גם עוד מצליח לתעתע, אבל לא מצליח למסור. וביתר לא מצליחה לעשות התקפה. אז אולי, צריך לשחק אולי בחוד, שהוא מתחיל את ההתקפות. בדיוק, אז זה רע מאוד מבחינת ביתר ירושלים, כי ביתר לא תוכל להגיע הרבה פעמים לאזור הרחבה של הפועל. עד עכשיו ההגנה של הפועל עומדת לא רע, עם הרבה מאוד חילופי מקום בין רביעיית ההגנה של הפועל תל אביב, שמדי פעם גם צ'קו נכנס לעמדת הבלם ליד גני, אבל כשהפועל יוצאת הוא פנה לכיוון האגף השמאלי על מנת לקבל את הכדורים. מה רוצה לעשות דני עמוס? חולם, חלום ליל סתיו, חורף, ערב, חביב, מה שתרצו. מזג אוויר אגב אביך וחמים למדי. זה הכל מרחיק בקטוב. רוחיין עדיין לא נגע בכדור. 5 דקות מהפתיחה. אז למעשה רן בן שמעון מציב את יורגן קולין בעמדת המגן הימני, והוא ירצה לנצל את העליות שלו כמו גם של צ'קול. כן, אני מזכיר לך שזה מין מערך של 3 בלמים בעצם. נכון, על מנת לאפשר לשני המגנים חופשיות, כי הם כל הזמן נמצאים חופשיים לאור העובדה שהקשרים שביתר לא סוגרו. מסירה יפהפייה עכשיו ימינה מצידו של שי אבוטבול, הכדור מגיע לעבדור הכימי. יכול להליבות. כן. סשה כעת מניע את הכדור לגילי ורמוט. פול מניע טוב את הכדור. כאן זה נגמר ואנחנו איתך ליאן וילדאו. כן, ראשית עדכון לגבי עומר דמרי, ייתכן בכלל שאנחנו צופים באחת ההופעות האחרונות שלו במדעי הפועל תל אביב. והפועל אומרים, אמנם אין הצעה רשמית על השולחן, אבל בהחלט יש מגעים, כולל עם סלטיק הסקוטית. גם בעיתונות הסקוטית מתייחסים להתעניינות של הקבוצה של ניל לנון בדמרי, וייתכן בכלל שהתפתחויות ביממות הקרובות. לגבי המגינים, הזכרתם את האילוצים של רן בן שמעון, אז רק נאמר ששימון ארוש וליאור לוי יחזרו מפציעות בשבוע הבא. ואני יכול לומר לך מככה זרזיף אינפורמציה שזרם לאוזניי, סלטיקס הולך ומתבשל. סלטיק בינתיים, הנה ההזדמנות הזו עכשיו להיכנס וגם לבעוט את הכדור בפנים. איזה שער יפה, עבדו רחימי עושה את זה לבד. לרגע רציתי לומר הוא מכדרר יותר מדי, אבל הנה השער הראשון של פיסארט אבו דרחמי, אבדור הכי מכאן, והוא עושה את זה עם קלאסה. מה זה קלאסה? שער גדול של שחקן גדול. יורם, ודיברנו שאם ביתר רוצה לעשות כאן משהו, היא חייבת לזכור את 3 השחקנים, את אבדור רחימי, ורמוט, וכמובן את עומר דמרי, והנה אבדור רחימי בחופשיות, פריצה יוצאת מן הכלל, ובעיטה פנטסטית. הבחור הזה יש לו בעיטה חזקה בשתי הרגליים, הפעם זה בשמאל, כדור חד לפינה. הבחור הזה שחקן גדול, יורם, ראינו אותו ב-20 דקות האחרונות בשבוע שעבר, ראינו אותו בחצי שעה לפני כן. הבחור חזר מפציעה, כולם טעו, מביים פציעה, לא מביים. הבחור שחקן, שחקן. אבדור רחימי, מקרואטיה, עם מוצא אלבני, גדל ב-NK זאגרב. הוא מושאל להפועל תל אביב לעונה אחת, אני כמעט בטוח לאור כמה משחקים שראינו אותו, שהפועל תל אביב הייתה מאוד רוצה לראות אותו בשורותיה יותר מעונה אחת. נכון. ליאן וילדאו, אנחנו איתך. עבדור רחימי, הזכרתם את הפציעה הארוכה שלו, למעשה הוא גם היה פצוע השבוע, הוא נפצע בקרסול באחד האימונים, היה בספק עד ליומיים האחרונים, אבל הוא מחלים בזמן, והנה עם השער יתרון. תודה. הכדור לאיליץ'. שי אבוטבול מנסה ללכת הרחק ימינה לקולין. עבדור רחימי כל הזמן חופשי. קשרים של ביתר, 5 קשרים, אף אחד לא לוקח אותו מבחינת ביתר, רע מאוד. כדור לצ'קול.
יובי של כדור פנימה, קצת עמוק מדי, ואנחנו מדלגים אל הדס קינברג. שאלה חדש. כן, אז קודם כל רק עדכון קצר בנוגע למה שדיווחנו לכם בהתחלה. יש כבר עצורים בעקבות רימוני השן בשריפת הכיסאות והיציאה של אוהדי ביתר. צריך לציין שביתר עשויה לספוג עונש רדיוס בעקבות ההתפרעות הזאת של האוהדים. מעבר לזה, רוני לוי, אתם יודעים, לפני המשחק אמר השחקנים שלו שמדובר במשחק קשה והם צריכים להיות מרוכזים. עכשיו הוא מאוד מאוד כועס על העובדה שנתנו לאבדורחים לנוע בחופשיות. הנה נגיעה ראשונה של מספר 8 ביתר. מסירה הולכת לאליכן, מסירה של לוגסי. אליכן מעביר את זה, אבל תראו כמה דליל פה. אף שחקן ביתרי לא נמצא בצד ימין או באמצע. לא צריך שלומי אזולאי, אף אחד לא נה קדימה. רוחיאן ברגע שמסר את הכדור, נשאר מאחור במקום לנוע קדימה. אבל רוני לוי אמרה, דס כועס. למה הוא צריך לכעוס? הוא היה צריך להורות לאחד השחקנים לקחת אישית את אבדור רחימי. שמע, זה אבדור רחימי ולא אבדור רחימי. אבדור, אבדור. אולי נקרא... את הלמד, הלמד תוציא. כן, כן, נוציא. אז בואו נגיד, אולי נקרא לו רחמי מובדיה. אנחנו נשאיר את אבדור רחימי, יש לו שם טוב. אוקיי. טוניס, שים הכדור. העיקר שהוא שחקן טוב. הוא שחקן שהפועל הייתה צריכה. עוד מישהו עם יכולת טכנית טובה שיכול לעזור לגילי ורמוט בניהול העניינים בחלק הקדמי. הוא שחקן שיכול לשחק גם מימין, גם לשמאל וגם מתחת לחלוץ. ואגב, מי שעוד נמצא בהתקדמות זה סשה, שבמשחקים האחרונים מגלה גם יכולת טכנית טובה. בינתיים כדור שמנסה לשלוח רוחיאן, לא מגיע לכתובת. הפועל מנקה בלי שום קושי, וזהו סשה לוקאס. עוד צ'קו. אנחנו בדקה 12. יפה. אז אולי מנסה להסתובב. זה לא ביתה לשער. זה לא שזה לא ביתה לשער. מה שקרה, דור מלול הוא שמאלי, והכדור הגיע לו לא טוב, היה צריך לכוון את עצמו לרגל שמאל. במקום זה מצב לבועט ברגל ימין. ובינתיים זגורי עם הכדור להפועל תל אביב, שולח את דמרי רחוק ימינה. הנה עכשיו ורמוט. כדור חד, זה לא מדויק. התנועה של דמרי יוצאת מן הכלל. ברגע שאחד הקשרים של הפועל מקבל כדור, ישר אתה רואה תנועה של דמרי. לא חשוב ימינה או שמאלה, הבחור בתנועה הוא הרבה יותר מהיר מצמד הבלמים של ביתר, מטוניס ומקפיל אותו. זהו ברוחיאן, משאיר את הכדור לדסה. כן, דרכם של משחקים זה מתחיל להתאזן קצת במרכז המגרש. ודסה בפריצה טובה כאן. אבל שוב, אין אף שחקן שם. לא, כי כשאתה מרים על הבא בעלה, אז ככה זה נראה. קודם כל צריך להרים, להסתכל למי מרימים. הכדור עבר שם את קו החוץ. דקה 13 חלפה. ואנחנו ב-1-0 הפועל תל אביב. תנועה טובה של עבד אל-רחימי. כדור לזגורי. בא אליו ברוחיאן כדי לסגור אותו קצת. סשה. כדור על סרגל. ולמוד ברח קצת ימינה. הנה, אתה רואה את צ'קול כל הזמן חופשי. כמו קולים, גם צ'קול כל הזמן, אף אחד לא לוקח אותם. אתה מקבל את הכדור חזרה, לא מקבל אותו מזגורי, הסיבוב שלו היה לא טוב. עבר את כאן החוץ. תשים לב, כששחקן ביתרי מקבל כדור, אתה רואה שני שחקני הפועל לפחות מתנפלים עליו, לוחצים אותו, וביתר לא רואים את הדברים האלה. הם רואים, דני, הם רוצים...
מהיכולת שלהם פחות טובה. זה אמרנו, קבוצה פחות טובה. זה נכון, אמרנו את זה מלכתחילה. אבל יורם, אפשר לבטל איכויות של קבוצה אחרת עם לחימה, עם סקירה נכונה. פה לא רואים את הדברים, את הדברים המינימליים לא רואים. יש יותר, אתה אומר, רוח של ביתר ביציע מאשר על המגרש. ללא ספק. אם השחקנים היו משחקים כמו שהקהל של ביתר עובד מפתיחת המשחק. החלק היפה שלו לא השורף, אתה מוכן. היפה. שוב, עבדו רחים עם הכדור. ברח לו מהרגל. עכשיו אליכן. אז הוא עשה ספרינט. כדור של ורמוט. הגיע את זה, נותן לאבוטבול. כן, הפועל משחקת נכון, במחשבה. שחקנים של הקרובים אחד לשני. כשהשחקנים יוצאים קדימה, אתה רואה הרבה מאוד שחקנים נעים ועוברים את קו מרכז המגרש. הפועל תל אביב, רואים יורם, אחרי הניצחונות האחרונים. הרבה מאוד ביטחון, מתחברת לקבוצה, ונראית הרבה יותר טוב. קולינג עם הכדור. אוהל גני. צ'ק גול חופשי, כל הזמן, כל הזמן. אנחנו בדקה 16 של המשחק. טוב, ניסה שלא לעניין. מושיקו לוגסי מקבל את הצהוב הראשון לערב זה. זה צהוב רשמי. מה רשמי? רשמי. לא ספק. ובכלל, אני לא יודע למה הוא בא בטענות, כמו שהוא קורא לוגסי. זה... יש שופטים שגם מחמירים עם דברים. אם הדקה הייתה 70 או 80, יורם. שופטים לא מרחיקים בארץ, אני. שופטים רחמנים בני רחמנים. יהודים? תשמע. עבירה שבאה לפצוע. ראיתי אתמול עבירה דומה. תשתה. ראיתי אתמול עבירה דומה במשחק של רומא מול גנוע. שופט, זה לא איסוס. הגדול לצ'קוב. גני מקבל. הנה שוב השער, ריצה מהירה מאוד ובעיטה מצוינת. שער גדול. עוד נראה בנו לא מעט השנה מהבחור הזה. זה כדור חזק מדי, אם יודע את זה. טעים, שלומי אזולאי לבד, ביתר לא תוכל לעשות הרבה. הנה, כדור ארוך של ארוש לשלומי אזולאי. מה יכול לעשות שלומי אזולאי? יכול לשוטט. בעיקר. אבל צ'קול בן 22, בא מהפועל כפר סבא השנה. שם הוא צמח. עוד בול. סירות פשוטות מאוד, זה לא מתאים לבין ורמוט. אנחנו רואים את שימה כדור. לעת שקו. טוב, סשה. יופי של כדור, יופי. נעשה באחד על אחד, לא מצליח לעבור שם את דור מלול. כדור עבר את קו החוץ. אנחנו סוגרים עוד מעט את הדקה ה-19 של המשחק. עם שליטה מוחלטת של הפועל. מבט על השער היפה הזה של בסארט אבו רחימי. ארוש אין לו שום סיכוי.
השם הזה הוא יכול לשחק בביתר? לא נראה לי. שבת שורה כאן לעבירה, תצחות ביתר, בטריטוריה האדומה. שקולוגסי אני לא בטוח ש בוטבול ממש דחף אותו לוגסי משאיר את הכדור הזה לברוכיאן והולך קדימה אולי במצבים האלה ביתה יכולה לעשות משהו אנחנו יוצאים לקרן למה אנחנו עומדים בחוץ? זה משחק בית. ביטוח ישיר. תשמע, קרנות, מצבים נהירים, בהחלט מסוכן, לא רק להפועל תל אביב, לכל קבוצה. ארנוס לוקח את זה בקלי קלות. תשמע, הפועל באר שבע, מתמחה במצבים נהירים. יש לה מי שיעשה את זה. זה נכון, ויש לה גם מי שנוגח, ומי שעושה את זה טוב, יש בעבירה. עבירה כאן על דמרי, שניים היו בעקבותיו. המהירות של השחקן הזה פשוט יוצאת מן הכלל. מי שדוחף אותו קצת עם היד זה צחי אליכן. אבל משום מה, הנה, קריאף בא אליו גם, השופט מסמן את קריאף. דקה 21 חלפה לה. אנחנו מתנצלים שאין לכם שעון על המסך, אני מדי פעם מעדכן אתכם, יש לנו כאן, כמו ששמתם לב כבר בחירת השידור, בעיה טכנית מסוימת עם המכשיר הגרפי. אבל, בינתיים, הכדור של איליץ' הרוב הדקה 22. שליטה מוחלטת של הפועל תל אביב במשחק. שי בוטבול ומאוד חלוקת כדור יפה של גילי ורמוט שבא שוב לקבל גילי ורמוט דיברנו עליו פקטור מאוד מאוד משמעותי בהפועל תל אביב בתקופה האחרונה ביכולת מצוינת בא לקבל את הכדורים ליד צ'קול בתנועה טובה שבת ראה את העבירה הזו של ברוכיה הקהל לא מסכים בסדר, לא מסכים לא מסכים אבל יש אחד שקובע הדוח חופשי הפועל שהיה בוטבול ליבת, השחקנים ילכו לרחבה שהיה בוטבול אוהב להפיע את הכדורים האלה לאזור הנקודת הפנדל כן, זה נכון גם וזה נכון, ואז יש תנועה מצד ימין פנימה לכיוון הזה בועל בדרך כלל חד מאוד. חד, כן, לכיוון של נקודת האחד עשר. הנה זה בא. שי בוטבול. יציאה לא טובה של הראש, לא. למזלו, ההגנה מצליחה להרחיק את זה. ראשון לכדור קולי. פעם שנייה שהאוש מציל את ביתה מספיגה. נכנסנו לדקה 24 זה עניין של חוסר תאום בהגנה אף שחקן של הפועל לא היה באזור טוניס, קפילוטו צריך הראש לצעוק עזוב שלי ולקחת את זה בשתי הידיים לא שהוא צעק אבל טוניס לא הבין זה שביתר מבחוץ הפועל לא מממשת בינתיים יותר ממצב אחד חוץ ברח לדסה ביתר ניצחה את שלושת מפגשי הליגה האחרונים
בעצם בארבעת המשחקים האחרונים, גם הפועל לא מצליחה לנצח את הרביעי, אלא תיקו. וכאן, לא כמה צפו פה, כמו באימון. יופי של שחרור הכדור של לוגסי. הולך קדימה את אליכן, בכדור לא טוב. קצת חוסר סבלנות של לוגסי, יכול לקחת את הכדור. בסופו של דבר דני עמוס קורא היטב את המהלך ומקדים את שלומי אזולאי. והוא דסה תונתן וילה הארגנטיני, הספרדי, נמצא ממש על עיגול האמצע, כמעט לא מורגש במשחק. לא כמעט, לא מורגש. פעם הוא בא עם הידיים, אני רואה אותו רץ, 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 אומר, תנו לי את הכדור, אף אחד לא סופר אותו. כשאני מסתכל. עכשיו הוא פותח ימינה, סוף סוף מישהו רואה אותו. צריך להעביר כדור טוב. כשאני מסתכל על הקישור של ביתר, ואני אומר לעצמי, כמה חסר, כמה חסר לי פה שחקן אחד. אורי מלמיליאן. לא, קובי מויאל. עזוב, אורי מלמיליאן. תשמע, זה כבר, אתה הולך רחוק מדי. אני הולך בדיוק למקום הנכון. קובי מויאל, קובי מויאל. מאוד מאוד חסר לביתר. השחקן הזה פשוט משחק בשביל שלושה שחקנים. בינתיים זגורי, מוציא להתקפה הזו. נסה בולן טוב את צ'קול. והלחץ של שחקני הפועל. רק ברוכיאן מקבל כדור. כבר שניים מתנפלים. כמו שצריך. דיוק. נגמרת לה דקה 26 עכשיו. ריץ' מרחיק. צ'קול קופץ. תומר זולה. לוגסי. שום דבר. לא מה שאומר פאפי, הוא אומר יש דבר. לא, הוא נתן למשחק יתרון. הכדור היה כבר אצל שחקני הפועל, משום מה הם עצרו. הוא שרק. ואני לא בטוח שהייתה עבירה. אני אמרתי לך, לא הייתה עבירה. הנה נכנסים לדקה 28 של המשחק הזה, ועדיין 1-0 מהשער של עבדו רחימי בדקה השביעית. מקבל קולי, עברו לליכן, יציאה לא טובה של ההולנדי. זאת אומרת, העבירה היא של אבוטבול. רוחיה ואלי דסה. לחץ טוב מאוד של הפועל תל אביב. בא להשתחרר קפילוטו, הולך כדור טוב. הנה לוגסי. סוף סוף התקפה מרופת שחקנים של ביתר ירושלים. אבל איזה התקפה, דור מלול. הדס, אנחנו איתך. כן, דיברתם בין היתר מתחילת המשחק על חוליית ההגנה של ביתר ירושלים, אז הם צפויים להתחזק בדושן מטוביץ' מקירת שמונה, היום ישבו איתו בהנהלה. עדיין לא הגיעו אותו לסיכום כספי, אבל כמו שזה נראה, הוא הולך להגיע לביתר, עוברים במועדון. מעבר לכך, גם דני ברדה הולך להגיע לכאן בסולליך, יעבור לפתח תקווה. תמשיכו. לא, תמשיכי, אולי עד שתמשיכי יגיע עוד שחקן. כשביתר משחקת, את יכולה להמשיך. כן, אז רק עוד נציין שבביתר כבר דיברו הרבה מאוד זמן על זה שהם רוצים להביא חלוץ. בינתיים זה לא ממש הולך להם, ואיך אמר לי מישהו בהנהלה לפני המשחק, כמו שזה נראה, לא נראה שנגיע לפלייאוף העליון, אז למה להתאבד על להביא חלוץ? יש בזה משהו. בינתיים יוצא עמוס לקחת הכדור הזה, בלי בעיה, ואנשי הפועל כאן מרוצים.
הופ, הנה אנחנו נכנסים לדקה ה-30. אבל ירידה מסוימת ברמת המשחק אצל הפועל, זה מאפשר לשחקני ביתר במיוחד בקישור להחזיק יותר את הכדור. פותר את התקפה, השם מקבל את הכדור עכשיו ברוכיאן, יכול גם לראות לשער מכאן, מעדיף למסור. מעדיף למסור. כשלא חושבים, כך יוצא, יואל. זה המצב, יש לו רגל ימין טובה. מה רחוק? זה 25 מטר, יואל, מה רחוק? עוד פס ועוד פס, זה לא נותן שום דבר. שניות אחרונות של מחצית לשעה הראשונה כאן, בית סדום בנתניה. ביתר חייבת חלוץ דחוף. מאיפה אתה? מה? מאיפה אתה בי חלוץ? מאיפה שמביאים את כולם? שרדמרי, חלוץ. לא, אבל הוא אמר שהוא בארץ לא משחק, הוא משחק רק בחו"ל. ג'קול, עבדו רחימי. לוקח על עצמו קצת יותר מדי. קרואטי. גם מבצע עבירה, גם מבצע עבירה. וצודק פאפיר. אוכן לוקח קצת יותר יוזמה, קצת יותר כדורים. הזווית שלנו קשה לדעת אם זה עבר. הכוון נמצא שם. גם הכוון. שזה לא עבר את הלחוץ. זה יהיה סתם זריקת חוץ. נחמיאס ואלון יפת מסתכלים אחד על השני. אני כמעט בטוח שעבר. עבר, עבר, עבר. עבר, במלוא היקפו המלט. אבל כל אחד בזווית הראייה שלו. אנחנו בסך הכל 120, 130 מטר משם. כן, אבל אנחנו גם יש לנו את המוניטור, וזה הרבה יותר קל. אבל מראש הייתה של הקדם הזאת. מתחילה דקה 32 למשחק. להבדיל ממשחקים אחרים של ביתה, אופיר קריאף היום. כאילו לא קיים על המשחק, על המגרש. אבל הנה מהלך טוב עכשיו, מסירה שהייתה צריכה להגיע ללוגסי, לא הצליח לצוד את הכדור הזה, חוזר לדור מלול כעת. מלול פנימה לעבר אזולאי. כן, אבל הוא מתרומם יפה, וגם יש לו משחק ראש טוב, אבל אין אף אחד לידו. נכון. ולכן אני חושב שטוב יעשה רונילי במחצית השנייה, אם ישלב את אחד השחקנים שיש לו על הספסל, למשל, כמו למשל, עומר אצילי. עומר אצילי, שחקן מאוד מוכשר, שהגיע מראשון לציון, נפצע, אבל לאט לאט חוזר לעצמו. אני חושב שהוא יכול לבוא בחשבון. איציק כהן למשל, חלוץ, גם יכול לשחק ליד שלומי אזולאי. זאת אומרת 4-4-2. בהחלט, כן, כי אם תפסיד 1-0 או 2-0, לא משנה. זה לא משנה, אבל אולי יש לך סיכוי להשוות. ברוכיה, עם הכדור. עכשיו זהו וילה. כדור לבוכיאן, הוא כבר מחוסה. כדור של דסה. מהלך טוב של קריאף. מישהו שלח לו איזה אס-אמס, משהו כזה, שאנחנו... זה יפה, זה יפה. הנה מלול. וטוב מאוד שמאלה, גם מוסר. אוי, איזו הזדמנות, איזו הזדמנות ללוקסי מול השאר. הוא הופתע מהמסירה, כאילו שמלול יכול לעשות משהו אחר חוץ מאשר למסור. הכדור מגיע אליו לרגל, קצת חזק, הוא הופתע. כן, אבל הבעיה היא שהכדור פוגע בדרך בקולים ומטעה קצת את לוקסי. נכון. נכנסים עכשיו לדקה 34. קולי נוגח, מרחיק את הכדור הזה קדימה. חלוקה יפה של מלול, זהו אליכן, הכדור נשאר של ביתה. טוב, אז בדקות האחרונות שחקני ביתה היו הרבה יותר קרובים אחד לשני. ולכן אתה רואה שהם מתחילים להחזיק יותר טוב את הכדור מאשר ב-20 הדקות הראשונות. חוץ לביתר ירושלים.
זכותו של הקהל הירושלמי יאמר את העבודה שלו בעידוד ובשירה. עוד שעה לפני פתיחת המשחק הבא הזה כפרורים. לפתע את זה כפרור, אולי זה המציא, אולי מציא את זה. מהלך טוב עכשיו, צ'קול מרחיק, לחץ גדול מאוד של ביתר, הרבה שחקנים בחלק הקדמי, זהו מלול ללוגסי, לוגסי מחזיר את זה, ליכן מנסה להגיע ועמוס יורד. דקות טובות לביתר, תל אביב לא תוקפת כלל בדקות האחרונות. הנה עכשיו מצד ימין מתחילה התקפה, כאשר זגורי עבר לפינה ההיא, הכדור הזה נשלח פנימה, אפשר להגיע אליו, וגם ארוש מגיע אליו. זו התנועה טובה של גילי ורמוט, משאיר את ההגנה של ביתר מאחור, כדור טוב של אבוטבול. אולי טיפה חזק. מי שאנחנו לא רואים בהפועל מפתיחת המשחק, אולי נגע פעמיים בכדור, זה ישראל זגורי, שבדרך כלל דוד פעיל בהפועל. אולי לכן הוא עבר לצד השני, להתחיל משם, אבל הכדרורים האלה לא מעלים ולא מורידים. איבוד כדור של ביתר ירושלים, הזדמנות להפועל תל אביב עכשיו, עם די הרבה שחקנים בשטח הקדמי. נקבל צ'קול, כדור פנימה יפה, דברי מחפש עזרה, נקבל אותה עכשיו מצ'קול שוב, מתחילים מההתחלה אצל עבדור הכימי. סשה פותח את זה ימינה לקולינג, אף אחד לא על קולינג, לכן בא אליו, מאחר אליו, דמרי לא מגיע, כדור חוזר עד אבוטבול, ולפתע הפועל תל אביב עם כל שחקני השדה בשטח של ביתר. ביתר מסודרת טוב בהגנה עם שני קווים, ווילה נמצא שם כדי לתת לכדור הזה לצאת. אנחנו בתוך הדקה 37 של ההתמודדות כאן, משחק שהתחיל עם קצב לא רע, במיוחד של הפועל תל אביב, הפך להיות משחק של מרכז שדה שקול. שקול. עומר דמרי שכבש בכל אחד משלושת המשחקים האחרונים בליגה, והם יותר משער אחד, כבש ארבעה שערים במשחקים האלה, בינתיים לא מוצא את עצמו בעמדת כיבוש. צריך הרבה אופי, תשמע, לעבור מה שהוא עובר עכשיו עם כל הסחר המכר שעולה מסביבו, וכן ילך ולאיפה ילך ומה יעשה. הוא צריך גם לחשוב על הכדורגל. מילה אחת, מקצוען, והוא חושב על הכדורגל, ואתה רואה אותו בכל משחק אחרי חודשיים של חוסר בהירות לגביו. עובר, נשאר, לא עובר, כן עובר. ובינתיים ברוכיאן בפעולה יפהפייה, מעביר כדור טוב, חוזר לדסה, וההפתעה עבדה כאן. אבל ביתר עם הרבה שחקנים פה, בוא נראה איך היא תוקפת כאשר הפועל תל אביב כבר מצופפת, וגילי ורמוט בא לעצור את מלול. שלומי אזולאי בא לקבל ומקבל. אזולאי מנסה להיכנס, מצליח להעביר את זה, וברוכיאן ומסתיימת הדקה 38. סשה מעביר כדור טוב מאוד לגילי ורמוט, מצרף את זגורי ששוב חזר שמאלה. זגורי מסירה טובה, וארוש מציל פה שער בטוח של אבדור רחימי, שבכדור ראשון היה צריך פשוט לקרוע את הרשת. פשוט לקרוע את השער. יכול היה גם לעצור את הכדור. כדור גדול של זגורי, תסתכל לבד. תנועה מצוינת של אבדור רחימי. הוא הולך לפינה השנייה, אין מצב, אין שום מצב שארוש יכול להגיע. אבל ניתן את הקרדיט לארוש, הצירה גדולה. ארוש שווה לפחות שני שערים. שני שערים, בדיוק, בדיוק. לגיחה של סשה ועכשיו של אבדור רחימי. קרן להפועל עם סיום הדקה 39.
עדיין נשמר שם על ידי וילה, אבל עכשיו הוא משתחרר ממנו קצת. זגורי עולה ולא מגיע. פה תל אביב עוד מנגצת. אורן דגני משתחרר עם הכדור הזה, יש לו זמן למסור, מצליח להעביר אותו, אבל זה לא מספיק טוב. הנה עכשיו אז אולי בהתקפה, שלושה על ארבעה, אלי חן כעת מול קולין. צריך להחליט מה הוא עושה. עכשיו הוא עושה את זה כבר לאט מדי, והכדור הזה ננקח על ידי אבירם בוכיין, אבל לא לשער. הפעם לא היה הצד החזק שלו משחק הראש, וגם הפעם לא. אבל הזדמנות גדולה לביתה ירושלים במתפרצת הזו. דסה נותן לכדור, אמור לקבל אותו חזרה ולא מקבל. עכשיו סשה דמרי, יופי של כדור של דמרי לאבדור רחימי. אבדור רחימי רואה שחקן פנוי, מעדיף לעשות את זה לבד, עדיין אבדור רחימי, וארוש יוצא בפנדל. ארוש מכשיל לאבדור רחימי, ואתה יודע מה, על פי החוקה והתקנון, אם הוא אחרון הוא גם צריך לקבל אדום. כן, אבל הכדור של אבדור רחימי הוא הלך שמאלה, הוא לא הלך לכיוון, לא, החוק אומר לכיוון מרכז, אם זה לכיוון המרכז, זה אדום. פה נוהג נכון ארז פפיר, ששולף כרטיס צהוב, כי אבדור רחימי נע עם הכדור שמאלה לפינה של הרחבה. קשה מאוד לראות בזווית הזו, אם אמנם הוא מכשיל אותו. כן, אני חושב שאם רגל ימין עושה לו כפיס עליה קטנה, צריך לראות את זה עוד פעם. גם פאפיר, גם דיאני, שופט הרחבה. 12 שערים באמתחתו של עומר דמרי. הוא מוכן לבעוט את הכדור הזה בדקה 42 מול אריאל ארוש. האם ארוש לוקח את זה? לא. 2-0 הפועל תל אביב. כדור מושלם של דמרי. שתיים לפני ההפסקה. שמע, פנדל גדול, אין פה חוכמות. עומר דמרי מאוד מנוסה במצבים האלה, אבל עוד פעם, איש המשחק של הפועל תל אביב עד עכשיו אבדור רחימי, ללא ספק נשמע בחור ליד, הבחור שחקן, שחקן. איזה מהירות, הסבלנות לגביו מצד הפועל תל אביב בסופו של דבר משתלמת. אתה יודע, כי לפני חודש רצו לשחרר אותו, ודובר על זה שמשחררים אותו, והנה לפתע פתאום כשהבחור בריא הוא נותן תוצרת. אין ספק, שחקן שחקן אבדור רחימי, עם קצב אחר שהשחקנים שלנו לא מכירים כל כך בליגה הזו. הגדול בינתיים אצל מושיקו לוגסי. אין למי, תראה מה שהשחקנים של ביתר, תראה, מרימים כדור סתמי לתוך הרחבה, אין שחקנים של ביתר שם, למעט שלומי אזולאי, שגם הוא נשמר על ידי איליץ' ועל ידי דגני, כך שקשה לו מאוד. השער הזה נופל אחרי שביתר הייתה לה הזדמנות, הייתה לה הזדמנות פה ליד השער, אפילו שתי הזדמנויות. אנחנו מתחילים את הדקה 44, כאשר הפועל פותחת יתרון של 2-0. כמו שביתר נראית היום, צריך לקרות לה משהו דרמטי מאוד כדי לחזור מזה. הדור הזה לדמרי. אז הוא היחיד שבאמת משקיע המון עבודה, אבל תסתכל איפה הוא משקיע. יש פה עבירה, יש פה עבירה. בחסות ביטוח ישיר, בגלל המחיר, בזכות השירות.
ועבדו רחימי סופג עכשיו כרטיס צהוב יורד, ותראה איפה עושה עבודה יוצאת מן הכלל שלומי אזולאי, הוא נע בסדר, אבל הוא יורד מעבר לקו מרכז המגרש, המקום שלו בחלק הקדמי כחלוץ, הוא יורד למטה, מדוע? כי הוא לא מקבל כדורים, קישור של ביתר לא עובד איתו נכון. דקה האחרונה של המחצית הראשונה כאן, בלי תוספת זמן, הכדור של ג'ונתן וילה, מקבל חזרה, סוף סוף מחברים שתי מסירות, הנה גם שלוש. רוחיה, דסה. יכול להסביר לי את התפקיד של קריאף? כן, הוא משחק כקשר הגנתי יחד עם וילה. נראה דסה. עוד צעד. קצת יצאו לזגורי. עבירה מאחור. כדור חופשי לביתר ירושלים ותוספת הזמן. לקחת תוספת זמן. יש זמן לתת גול. דוד אמסלם לצידו של רוני לוי. הפנים אורות הכל. חיים בימין, לוגסי בצד שני שם כדי לנסות לבעוט את הכדור הזה, זה יהיה לוגסי בסופו של דבר. יציאה טובה של עמוס. הכדור החימי מרחיק את זה קודם כל. כדור לבוכיין. אפשר לסכם, דני. טוב, 30 דקות, שליטה מוחלטת של הפועל תל אביב, רבע שעה, לא רעה של ביתר, אבל לא מסכנת את השעה, להוציא הזדמנות לרבע.